את התוכנית הפעם אנחנו נפתח עם האלימות שהולכת ומשתלטת לה על המדינה. נמצא איתנו חבר הכנסת לשעבר מטעם מפלגת הליכוד יהודה גליק, ואיתו עיתונאי בחדרי חרדים אבי גדלוביץ'. ערב טוב לשניכם. ערב טוב לוסי. ערב טוב. אז ערב טוב, ערב של הארת פנים לך לוסי, לאבי ולכל הצופים באשר הם. טוב לראות אותך, יהודה, כיף להיפגש, חבל שזה דרך הזום, אני שאנחנו נפגשים, היה עדיף לראות פנים פנים, אבל זה מה שהימים האלה מאפשרים לנו. אני תכף רוצה לדבר איתך, יהודה, אבל אני כן רוצה להתחיל איתך, אבי, ואני רוצה רגע לנסות להבין, היום נתקלתי בעוד סרטון של אלימות משטרתית, או אלימות שמופעלת כלפי חרדים באחת השכונות החרדיות. אני מנסה להבין, והנה אנחנו בדיוק רואים את זה על המסך, התמונות מזעזעות ומדברות בעד עצמן, ואני מנסה להבין האם האלימות הזאת היא עלייה של מדרגה, או מאז ומתמיד החברה החרדית, ובין החברה החרדית, או בין שלטון החוק, יש מערכת יחסים, אפשר להגיד, אחורה וחסרת אמון. אני אגיד לך, קודם כל את הטעות שאת מציגה עכשיו, זה טעות, אם אני הבנתי נכון, מחול המועד סוכות, מבית כנסת במודיעין אלית. עכשיו אני אעשה קצת לנסות לעשות סדר בדברים. אנחנו, מאז ומתמיד ראינו אלימות של משטרה כלפי חרדים, ראינו התכתשויות בין משטרה לבין חרדים, אבל בעיקר ראינו את זה בשוליים, ראינו את זה במאה שערים, ראינו את זה אולי בהפגנות של קיצוניים. ההתכתשות הזאת בין הציבור החרדי למשטרה הפך להיות לצערי המיינסטרים. אנחנו רואים את זה בבני ברק, אנחנו רואים את זה בשכונות במודיעין עילית, מקומות שמעולם לא ראינו את ההתכתשויות, וזה עוד לפני שאני מדבר על האלימות המשטרתית, שכמו שאת אומרת, היא בהחלט מזעזעת. אנחנו, יצא לנו לראות מאז שהתחיל הסגר בעיקר, אלימות קשה מאוד של שוטרים, גם אם זה בהפגנות, אם זה בפיזור של בתי כנסת, והכל נעשה לצערי, אני כמי שמסקר את התחום הזה, אני נמצא שם, אני חווה את זה, לצערי זה נעשה בצורה מאוד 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 ברוטלית, לדעתי בלי שום פרופורציות. עכשיו, שוב, יכול להיות באמת שלפעמים יש אלימות גם מצד מפגינים או גם מצד חרדים, וכמובן צריך לגנות את זה, אבל המצב שבו אפשר לראות שוטר מגיע לאדם שהוא חף מפשע, סרטון שאני צילמתי בהפגנה בבני ברק בחול המועד סוכות, מגיע שוטר, תופס את אותו אדם ופשוט משליך אותו על הרצפה, בדיוק זה הטעות שאתם עכשיו מראים על המסך, אדם שלא היה לו שום קשר להפגנה, פשוט רצה לחצות, לעבור הביתה, אבל הוא אדם חלש, השוטרים קצת יותר גיבורים עליו, פשוט לקחו אותו והשליחו אותו בעוצמה על הרצפה, מדובר באדם לא צעיר, ואני חושב שהוא גם נפצע באותו אירוע, ולצערי התמונות האלה והתעודים האלה מאוד מאוד מזעזעים. יהודה, אתה רואה את התמונות האלה שבעצם יוצאות מהרבה מאוד מקומות, יוצאות מהשכונות החרדיות, מערים חרדיות, כלפי הציבור הדתי-חרדי, ואני מנסה להבין, יהודה, מה עומד מאחורי זה, כי אנחנו גם רואים את המשטרה משתלחת גם במפגינים שמגיעים לבלפור, גם במפגינים שנמצאים בתל אביב, אתה יודע, אני מנסה להבין, הרי אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, המשטרה נגד השמאל, המשטרה נגד המפגינים של בלפור, אבל זה לא ממש ככה. זה נראה שיש איזושהי תמונה כזאת, או איזושהי מראה של מה שקורה כרגע בחברה. וכאילו המשטרה, המטרה שלה, היא פשוט לצאת כנגד כל מי שלא מתיישר עם דברים שקורים במדינה, בצורה כזאת או אחרת. ערב טוב לך, לוסי. אני חושב שמה שאנחנו רואים כאן זה איזושהי, מה שאת הגדרת, מראה של החברה באופן כללי. וזאת בעיה כללית. תראה, אין ספק, כולנו יודעים שהתפקיד המשטרה לשמור על החוק בישראל. אבל לא שמענו ששוטר שתופס מישהו שמדבר בפלאפון ברכב, ייתן לו סתירה או שיורה בו או שמרביץ לו. כלומר, משטרה יש לה אישור להשתמש בכוח, אבל השימוש בכוח צריך לעשות במקרים הכי חריגים, מכיוון שכוח, אלימות זאת שפתם של החלשים, לא של החזקים. מה שקורה, שהמשטרה מגיעה לאוכלוסיות שאין לה שיח איתן. זה יכול להיות אתיופים, זה יכול להיות ערבים, זה יכול להיות מתנחלים, זה יכול להיות חרדים, זה יכול להיות שמאלנים, זה יכול להיות ימניים. ברגע שהמשטרה כמשטרה מגיעה לאוכלוסייה, ופתאום נתקעת באיזושהי תופעה שהיא לא יודעת להתמודד איתה, היא חושבת שהדבר הנכון הוא להפעיל כוח, וזה לא נכון.
אני חושב שהיום המשטרה, למשל, שניהלה שיח עם מנהלי מוסדות, ופנתה וביקשה מהם בשיח שלהם לסגור, זה היא הרבה יותר חזקה. מה שקורה, שההתנהגות של חלק מהחרדים יושבת על איזשהו חוסר אמון בסיסי. ואם המשטרה הייתה מנהלת שיח כנה, מתוך רצון להקשיב, להבין, לחוש אמפתיה לכאב, בין אם זה המפגירים של בלפור, בין אם זה הביביסטים, ובין אם זה האוכלוסייה החרדית, היא הייתה מגיעה להישגים הרבה יותר כבירים. אבל אני לא שותף לעליהום על המשטרה, אבל אני כן שותף לכך שנושא של השיח, שהוא כל כך חסר בחברה הישראלית כיום, היכולת להקשיב, היכולת לתת אמון, היכולת להאיר פנים, הוא צו השעה, צו השעה ממש. אני רוצה רגע לנסות להבין, אבי, אתה שומע את הדברים האלה. והשאלה היא האם, עלו הרבה מאוד טענות והרבה מאוד אמירות כלפי האוכלוסייה החרדית, כמו שדרך אגב עולות הרבה מאוד טענות כלפי האוכלוסייה הערבית, במצבים של הפגנות ובמצבים של חוסר, נקרא לזה משמעת, כלפי שלטון החוק. אתה יודע, אני מנסה להבין, אולי ההרגשה היא שיש טריטוריה בתוך טריטוריה, אבי, זאת אומרת ש... אנחנו לא באמת שומעים לחוקים, יש לנו את החברי כנסת שלנו שמשיגים לנו את מה שאנחנו רוצים, ואנחנו נעשה את מה שאנחנו רוצים, שאף אחד לא יבוא ויגיד לנו ויטיל עלינו, כי לנו יש את הרבנים שלנו, אין לנו את המשטרה, אין לנו את חברי הכנסת, אין לנו שום דבר, אנחנו מקבלים הוראות ישירות מגורמים אחרים שאתם בכלל לא מבינים ולא מכירים. יכול להיות שמשם זה מגיע, יכול להיות שגם ההתאמה הזאת בין עולם הדת לעולם היומיומי של חיים בתוך מדינה, הם לא מגיע לזה, לא מגיע לנקודת השקה אף פעם, או אף פעם גם לא יגיע לנקודת השקה? אני חושב שזה דווקא די מתחבר לדברים שיהודה אמר. מי שלא חי את הציבור החרדי, מי שלא מכיר את הציבור החרדי, לא יכול להבין מה המשמעות של לקחת משפחה בת 10 נפשות בבני ברק, לפעמים זה אפילו יותר, בדירה קטנה, באיזשהו רחוב צפוף, ולהכניס אותה לסגר במשך חודשיים. אני חושב שאין כמעט בן אדם בעולם אולי שהיה יכול לעמוד בזה, ולכן כל מה שאנחנו רואים עכשיו, אם זה כביכול את האפרות או מוסדות שנפתחים, דברים שמביאים איתם זעם מצד הציבור הכללי, שלפעמים אולי זה זעם מוצדק, אבל הוא פשוט מגיע ממקום של חוסר הבנה. דיברו עכשיו על הפתיחה של המוסדות חינוך, אם ניקח את זה כדוגמה. אנשים לא יודעים, אבל היה מסע ומתן במשך שבוע שלם, ניסו להגיע ביחד עם משרד הבריאות ועם שרי הממשלה, להגיע איזשהו מתווה הבנה, שכן יוכלו לפתוח את מוסדות החינוך, את הילדים, כי שוב, אנחנו מדברים על משפחות שלמות, משפחות גדולות שנמצאות במקומות מאוד צפופים, שמים אותם בסגר, וחייבים למצוא לאיזשהו פתרון, ולכן אני חושב שהפתיחה של המוסדות חינוך הגיעה בסופו של דבר ממקום של מצוקה, והציבור הכללי לא יכול להבין את זה, אנשים אומרים, אתם לוקחים ילדים, מסכנים את כל הבריאות של כולם, אבל בסופו של דבר זה רק תוצאה. שוב, אני חוזר שנייה למה שאמרתי, היה מסע ומתן בין משרד הבריאות לבין מובילה, לבין מנהיגי הציבור החרדי, מסע ומתן שעלה בסופו של דבר על סרטון, וזה בסופו של דבר מה שהביא את ההחלטה כן לפתוח את מוסדות החינוך. אני חושב שלפחות הבעיה שלנו אולי כציבור חרדי, אני לא יודע אם זה תפקיד שלנו, הבעיה היא בסופו של דבר זה הסברה. מי שלא חי את הציבור החרדי, מי שלא חי את הציבור החרדי, מי שלא מבין אותו, לא יכול להבין את המשמעות של החלטה של צורך העניין של רב קניבסקי, להורות ולפתוח את התלמודי התורה או את הישיבות. דרך אגב, אבי, אבל יש גם חשבון נפש, זאת אומרת, בתוך החברה החרדית, כי תראה, אני נגיד באה מהחברה הערבית, ואני יודעת שלפחות בחברה הערבית, אחרי שהייתה עלייה בתחלואה, בדרך כלל ערבים וחרדים מחכבים תמיד בכל מיני דוחות. אז יש את דוח העוני, ויש את דוח הצפיפות, ועכשיו גם בקורונה, גם ערבים וגם חרדים כיכבו. אני מבינה שהוסקו מסקנות בחברה הערבית ויושמו. השאלה האם רגע שנייה עוצרים, ופרור וזה מצווה מאוד חשובה בכל העניין הזה של משפחות מרובות ילדים, ולחשוב כמובן על שם שמיים ולהתפלל זה דבר חשוב, אבל השאלה היא האם לא וגם נשמרתם לנפשותיכם, זה דבר שהוא עוד יותר חשוב. זאת אומרת, אני יכולה להגיד לך, וסליחה שאני רגע מעריכה בעניינים,
אבל אני יכולה להגיד לך שבערבית, בקוראן, יש משפט שאומר, יא עבד סעיד ניתן נסעדק. זאת אומרת, עבד שעלי אדמות, תעזור לי כדי שאני אעזור לך. זאת אומרת, אי אפשר להגיד הכל, להפיל אותו על בורא עולם, ולהגיד, זה בורא עולם יעשה, בורא עולם יעשה, מבלי שאני עושה שום דבר כדי לעזור לעצמי. אני הייתי רוצה להתייחס, לוסי, אני חושב שקודם כל צריך ממש להיזהר פה מההכללות. לא, חס וחלילה, אני לא מכלילה, אני בדיוק מנסה להבין את הנושא. אני פוגש אוכלוסייה חרדית גדולה ורבה שממושמעת קלה כבחמורה. ונוסף לזה, אני חושב שהחברה החרדית היא חברה שבוחנת את עצמה ובודקת את עצמה כל הזמן, לפעמים התהליכים לוקחים קצת יותר זמן. אבל, ופה גם מה שאבי אמר לפני כן, נדמה לי שחוסר ההבנה והקשב, וזאת, אנחנו בשבר גדול מאוד. והציבור החרדי, חוסר האמון שיש בו, כלפי מוסדות המדינה, או כלפי המשטרה, או כלפי החברה בישראל באופן כללי, הוא יושב על דברים הרבה יותר בסיסיים, הרבה יותר עמוקים. אם אנחנו לא נהיה מוכנים לשבת ולהקשיב, אין ספק, הציבור החרדי גם משלם במחיר דמים של אנשים מתוכו שנפטרים, והם כואבים את הדבר הזה. נכון. אבל כשהם עושים את השיקולים שלהם, וכל אחד באופן אישי וגם קבוצתי, הם מנהלים פה איזשהו עניין, אני לא אכנס לזה, אני לא מדברר את הציבור החרדי, אבל אני כן מרגיש שהחברה, הציבור, החברה בישראל באופן כללי, זועקת, צמאה, לשיח, מקשיב, מאיר פנים, ומתוך זה, אני לא אשכח את התמונות של אותם חרדים שבאו וחילקו לחיילים ולשוטרים מנות אוכל בתחילת הסגר הראשון. נכון. וככל שנראה פנים מאירות זה לזה, וככל שנבנה מחדש, שחברה נמצאת בשבר, כשאדם גוסס, ואני אומר את זה כאדם שהייתי שם פעם, הדבר הראשון שאתה עושה, זה לא מתחיל לשאול למה היד לא מגיבה, אלא קודם כל אתה מטפל באושיות היסוד של הדבר הזה. והדבר הזה מצריך, כי שבזמנו, אגב, חבר הכנסת לשעבר אילן גילאון, ניסה להקים ועדה בכנסת, לדון על שיח של המשטרה בנושא האלימות, המשטרה הרגיש שכאילו שזה יוצא נגדם, וכאילו בעצם לא הסכימה לשתף פעולה. ומי שמכיר את אילן גילאון יודע שאין אדם שהוא עם נשמה אוהבת כמוהו. נכון. ולכן אני חושב שפעם אחר פעם המשטרה צריכה להבין שהציבור שמתלונן על האלימות היא לא נגדם. אנחנו רוצים שתהיה לנו משטרה טובה, ואותו דבר, הציבור החרדי צריך לבנות מחדש, להיבנות מחדש האימון הזה, כדי שבאמת נוכל להגיע להסכמות או להבנות הדדיות, גם אם לא להסכמות. מסכימה לחלוטין. כן, אבי, אתה רוצה להגיב? כן, פשוט אני רוצה להמשיך אפילו את הדברים של יהודה. אני חושב שאם ניקח, ננסה שני אחת להסביר, החלטה של הדמור, שומרו על חסדים שלו, ללכת בכל אופן לבית כנסת. הטענות לפחות של חלק מהדמורים, זה בעצם, אני לא יכול לקחת את האחריות על הנפש של החסידים או של התלמידים, לא משנה, ביחס ל, בוא נאמר, לנפגעים הבריאותיים של המגפה. אגב, יש נתונים מאוד מעניינים בנוגע לאחוזים של הנפטרים ושל הנפגעים בקרב הציבור החרדי, אבל אותו הדמור, לפחות ככה הם מנסים להסביר בחסידויות היותר קיצוניות על ההחלטות אולי להפר את ההנחיות, ושוב, זאת נקודת ההסברה לדעתי. בעצם ההבנה אומרת של אותו אדמור, אני לא יכול להגיד לחסידים שלי, תישארו בבית במשך חודשיים, אל תשכחי שאין האנשים האלה בבית, לא אינטרנט, לא טלוויזיה, לא זום, הם נמצאים בכיס עם טלפונים כשרים, שאני חושב שזו נקודה מאוד מאוד חשובה, אין כמעט אדם שהיה יכול לעמוד בדבר כזה, ולכן ההחלטה, שוב, זאת החלטה שלהם, היא נכונה או לא, זה, אתה יודע, זה משהו שהוא נתון לוויכוח, אבל ההחלטה שלהם מהצד, איך שהם רואים את זה, היא החלטה מוצדקת, ואני חושב שאם הציבור החילוני שבא ומתלונן, באמת היה קצת יותר פותח את העיניים, יותר לא מתלונן, אני חושב שמתלונן זו לא המילה הנכונה, מעביר ביקורת, קצת היה יותר פותח את העיניים ומנסה להבין, אני מאמין שהוא יוצא הרבה יותר מושכל מהתקופה האחרונה. כן, לא רק פותח את העיניים, אלא רק מנסה להבין את מי שחי איתו וגר איתו, ובסוף גם חולק איתו את אותה הדת, לראות את התמונות האלה,
של אנשים חרדים יהודים שמושלכים על ידי יהודים אחרים. לי האמת שבתור מישהי שהיא לא יהודי היה קשה לראות את התמונות האלה, ואני חושבת שהמשטרה מזמן כבר עברה את גבול האלימות הסבירה בכל צורה שהיא, ונכון שיש את הוידאו המקדים, ונכון שיש, אבל גם אי אפשר להתעלם מהאלימות המוגברת במקומות שבדיוק אנחנו דנים בנושא הזה של משטרה שלא מבינה לאן היא נכנסת ולא מבינה את התרבות ושם נוצר הפער. יהודה, מילה אחת, אתה בדרך לנשיאות, אפשר להגיד? אני התחלתי מסע של הארת פנים, בכל חלקי החברה הישראלית. אני חושב שאנחנו צריכים נשיא מדינה שהוא לא נישא מעם, אלא שהוא חלק מעם והוא מאיר פנים לעם. היעד בסופו של דבר הוא כן להגיע לנשיאות, כי אני מאמין שיש לי פה איזשהו מתווה חדש לנשיאות, שנשיא שהוא באמת מחובר לכל העם ומפרגן ומאיר פנים. שוב, זה לא המטרה העיקרית, היעד הוא לא להיות נשיא, היעד הוא לעשות פה שינוי משמעותי בשיח בחברה הישראלית, להפסיק את הפרטרונות שלנו אחד כלפי השני, להפסיק להסתכל על האחר כאילו הוא בבון וכאילו כל הנאורות אצלי, להפסיק להסתכל באיזה בוז כלפי האחר, אלא באמת להאיר פנים ולהקשיב. ואני מאמין שבעניין הזה, בתור נשיא המדינה, אני יוכל לפעול בדבר הזה. אבל אני התחלתי מסע, ויש עוד זמן עד הבחירה של הנשיאות, ובמהלך כל התקופה הזאת, אני בכוונתי באמת להסתובב בכל חלקי החברה הזאת, החברה הישראלית, ובאמת לשמוע וללמוד. אגב, נהניתי מאוד מהציטוט שציטטת לפני כמה דקות מהקוראן, ממש מקסים, וכשמקשיבים לאנשים, תמיד שומעים דברים נהדרים ונפלאים, ויש לנו עם מקסים, אם רק נדע לא להיות פטרונים כלפי האחר, ולהיות קשובים ומאירי פנים. אני לא רוצה להפיל אותך בלשונך, ולשאול אותך מה אתה חושב על אולי המועמד הפוטנציאלי שיכול להתמודד ביחד איתך, שהוא בנימין נתניהו, אבל אני אשאיר את זה להזדמנות אחרת, לשיחה של פנים מול פנים. אני לא בא לדבר נגד אף אחד אחר, אני בא לדבר על עצמי, ויותר מזה על הצורך האדיר של החברה בישראל, וזה מה שיותר מעניין אותי מכל. אני אשתדל לא להגיד מילה רעה על אף אחד. כן, גם ככה אתה מותקף, אם אתה אומר טוב, ואם אתה אומר רע, יהודה, אז את זה אתה מכיר טוב. עלייך לא קשה להגיד דברים טובים, זה אני יכול להגיד לך לפי. לא קשה. לא קשה להגיד דברים טובים. כן, אבי גם על, גם על גם על גם על אבי וגם על חדרי חרדים. נכון, זה גם נכון. אבי, תודה רבה לך על השיחה הזאת, על השיחה מהירת העיניים הזאת. אני חושבת שזה מאוד חשוב שאנחנו מנהלים את השיחה הזאת גם כדי לנסות ולהבין את האחר וגם לקבל נקודת מבט שאנחנו לא תמיד מקבלים אותה. אז תודה רבה לך על השיחה הזאת, ויהודה, תמיד תענוג לדבר איתך, מחכה לראות אותך ולדבר איתך שוב.